זה עבודות שלי ועוד עבודות כאלה. כשהתחילו פה, אבל אני זוכר את זה, ובאתי פה גם לפני 3-4-6 שנים לסלף דברים שאני לא יודע איזה מטרה יוצאים. אמא, אחרי 3 בנות, אני באתי וסחת פרג'ט, ואז קראו לי פרג'. ולימים, פה בארץ, אמא, עסקים עם העבודה, כל המשפחה הפכו את זה, את השם הפרטי לשם משפחה. מהיום להיום, פרג' אולפני צילום תל אביב. כבוד ראש העיר, אורחים נכבדים, תרשו נא לי להודות לכם על השתתפותכם בפתיחת בית פרג'. יש פה את כל הטיפוסים. יש לך את האמן, יש לך את הסוחר, יש לך את המאבקים המשפחתיים. ואתה תראה איך חילסנו את דרכנו. פרג' זה בכלל השם הפרטי של דוד שלי. הוא בנה את זה שכל המשפחה יעבדו בעסק הזה שנקרא בית פרג'. פשוט השמצנו בזה, אנחנו מפרג'. בשבילנו פרג' זה היה אלוהים. האימפריה הזו קמה בזכות כל האחים. כאשר ההילה התחילה להתחלק, הוא פתאום נפגע. פרג' יש רק אחד. לאחיי ואחיותיי שנה טובה וגמר חתימה טובה. לא התפללתי שנגיע ליום שחור כזה. לא חלמתי לראות חורבן והרס כפי שנראה לי היום. אבל למה אתה בפרג' לא מדברים? אני לא יודע מה, הוא של עקרונות כל החיים שלו. קובי, הסרט הזה נגמר. איך אני ניגש לאדם שלא מדבר עם אבא שלי כבר 30 שנה? צריך להגיד תודה שאתה יכול להזיל לדמעות. אני בוכה בלב, וזה יותר קשה, קובי. השתמש גם במילה לחשוף. לגלות, להתחבר לאיזשהו שורש, זה דבר שאני חושב שכל נפש שמתבגרת רוצה לגלות את השורשים שלה, מאיפה היא מגיעה. אנחנו מתחילים לשאול את עצמנו כיצורים בוגרים בחיים, מאיפה הגענו. לי התמונה הזו הייתה קצת נבצרה, בגלל שהמשפחה הייתה נורא מאוחדת ומלוכדת לפני שנולדתי, והייתה שם דבר, אבל כשנולדתי, כבר כל אחד היה מהדודים שלי והדודות, היה כבר, המשפחה חוותה איזשהו שבר ופרידה עסקית שהובילה גם לפרידה משפחתית. ואני יצאתי למסע לנסות ולחבר שורש שנגדע. ממש ככה, ולהיות שייך לתמונה שלא זכיתי להיות שייך אליה. ובעיקר ביקשתי את הרצון להיות גאה בהם, למרות השבר המשפחתי. את היכולת להיות גאה בהם במה שהם עשו. הם היו חלוצים, פרג' שנמצא איתנו כאן הערב, הוא היה בעיניי תעשיין, איש חזון, ראש משפחה למופת שהוביל וניצח על, על הלהקה הזו 3 עשורים. לצערי, לא זכיתי לראות את זה, אז גם רציתי לחבר, אולי מאיזה חלום נאיבי, דרך יצירה תיעודית לנסות ולחבר ולקרב ולגרום לדודים שלי לשמוע אחד את השני. וגם רציתי לעשות לו הדרן במשפחה, ובעיקר לדעתי רציתי להרגיש שייך. שייך לשם הזה, כי השם הזה הוא שם פרטי שהפך לשם משפחה שלנו. ואני כקובי פרג' רציתי להרגיש חופשי לקרוא לבן שלי בשם הזה, של, לשאת את שם המשפחה הזה. ולחיות עם שם של אדם שאתה לא מכיר, זה היה בלתי אפשרי מבחינתי. זה מרגש לשמוע, אבל מה עוד היו התוצאות של, של העבודה שלך, של הסרט? האם השגת איזשהו קירוב לבבות, כן, גם בהחלט. בין המשפחות? כן, בהחלט. יש, קודם כל, האיש הזה, האיש הזה, הוא לא על מסך ה-happy end. והחיים, מחיר של סרט יהודי לא יכול להחזיר 40 שנה של נתק, אבל היינו כבר 2 חגים מעל ל-100 בני דודים ביחד. פרג' ואני נותרנו חברים מאוד מאוד קרובים. יש לי דוד, אבל שהוא מעין דמות של סב בכלל, שהוא אדם מאוד קרוב אליי. אני חושב שכן, הקירוב בינו לבין אבי נעשה.
והרבה מאוד בני דודים החזיקו את הקומפלקסים האלה שאני מדבר עליהם, ומרגישים היום בנוח לגשת אליו, לעלות אליו לרגל. זה ענה להרבה מאוד מהבני משפחה למקום הזה. יש הרבה חמלה, הרבה חמלה היא התעוררה. היא לא נמצאת בסרט, כי זה סרט, ומטבע הדברים אי אפשר להכניס את הכל, וזה גם סרט שמספר על סיפור חיים אמיתי, לא תסריט שנכתב. אבל נוצר חיבור משותף, נוצרה קרבה בין המון בני דודים. את בנותיו לא הכרתי של פרש, אני מאוד קרוב אליהן היום. המשפחה שלי, שלא הייתה קיימת לפני זה. כשמדברים על צילום, האחים פרג' הם מותג, והם היו כאלה גם בעיראק. האחים פרג' היו הראשונים בפיתוח וקידום ענף הצילום. ראשונים בצבע, ראשונים בפיתוח תמונות מהיום להיום, פוטו פרג' הפך לשם דבר לאורך השנים בארץ. אבל כמו בהרבה עסקים משפחתיים, לא היה happy end בשותפות הכל כך קרובה וארוכה בין האחים. קובי פרג', או כפי שמהדור הצעיר הרבה מכירים אותו כנאג'י מהאגודה לתרבות הדיור, הוא בנו של האח הצעיר ממשפחת פרג', והוא החליט לחקור, לראיין ולנבור בארכיוני המשפחה כדי לגלות את סוד הקרבה והקשר הארוך ואת נסיבות הקרע הכואב והעצוב שהשפיע על המשפחה כולה ובעצם גרם להתפוררותה. ברגישות אין קץ ובעדינות חובקת התחקה קובי אחר דודיו וחשף בפנינו סיפור מרגש ביותר. אני מסתובב עם הסרט הרבה, בדרך כלל עם האוטו לבד או בטיסות למקומות רחוקים. אפילו לפני חודש וחצי הייתה לי הקרנה בסיביר. כן, זה הגיע עד כדי כך רחוק הסיפור שלנו. אני מספר את זה רק כדי להתחיל ולומר שכנראה יש בסרט הזה משהו שכבר מעבר למשפחה. ולנו אין, למשפחת פרג' אין מונופול על סכסוכים משפחתיים. משפחת האדם. יש את זה בכל בית שני. והיצירה הזו זה התפקיד שלה. יצירה עם משמעות יכולה להאיר פינות בהרבה לבבות. ואני שמח שזה, בנקודה הזו, זה הסרט הזה הצליח. ועוד הרבה דברים טובים שאני אספר לכם עוד רגע, אבל אני רוצה להזמין לבמה את דוד שלי פרג'. בנוסף לכל הדבר הזה, זה גם היה אדרן גדול, האיש הזה, שהוביל את המשפחה הזו, שהיה איש חזון, ועשה מהפכה בו בצילום, שכל בית שאני יודע בדיוק וזוכר את השם הזה טוב טוב. אתה רוצה להגיד משהו? או שאני אמשיך, אני יכול לדבר הרבה. אתה יכול לדבר הרבה, כן. בלי רגשות, אני לא יודעת לאן אני נקלע. אמרתי, אני אבוא, הייתי מבין אלה שבהתחלת המקום, מבין אלה שבהתחלת המקום, עבדתי, נתתי המון סלומים, הייתי לפני 7 שנים, ואני רוצה להגיד לכם, אני היום עם הסיור הזה, לכבוד לי, בגאווה, אני רואה ואני יכול לספר על דבר כזה שישנו כאן, כי זה לא היה ככה, אבל היום ממש אני הרגשתי שאני שייך לעולם שקוראים לו עולה בבן. עולה בבן. ואני גם מנסה לתקן את הערבית שלי ולא את העברית שלי. זה טוב לי, העיקר שיודעים שיש גם פרג'.
עכשיו? הייתי בן 9. בן 9 יצאתי לעבודה, עברתי לבית ספר ערב, מדרסת ראשית של מוסלמים, חייתי איתם ועבדתי אצל הסלם של המלך, וזה היה, אני אספר רק לא את הלימוד שלי, אולי קצת את העקשנות באופי, באופי הטוב, אין לי אופי רע. אני עושה לעצמי ככה. אספר לכם, אני הלכתי בשער הראשית. בגיל 9 עברתי לבית ספר ערב, ממדרסת אל-בטאוויין, מה שכולם יודעים אולי אלה, שיראו בזה, למדרסת ראשית. מדרסת ראשית בערב, ואז עברתי מחנות לחנות. ונפגשתי לקונדיטוריה בן 9, דיג'דשה. אתם יודעים מה זה דיג'דשה? הרבה יודעים מה זה דיג'דשה. יד שרבייה כזאת, לא מכנסיים, סנדלים, שאבא זכרנו לרווחה היה קונה לנו מחג פסח לחג פסח. לא, איך קוראים לזה, אדידס ושמדידס, כל זה לא, לא היה סנדל, היה קונה לנו מחג לחג. ואז בשער הראשית היה סלם, שכברוג'אן ארשק, יכול להיות שאימהות מפה סולמו על ידו, הוא היה סלם של המלך. שאלתי אותו, דוד, אתה עושה עובד? הסתכל עליי, ואז אמר לי, אתה שטר יא ולד? אם אתה חרוס? אני חושב שעניתי בחוכמה, בלי לחשוב. אמר, תנסה אותי. נסה אותי, אצלו למדתי הכל, אבל מה שהרבה לא יודעים, ואני, זה כוח העקשנות החיובית שלי וההתמסרות ללא גבול, בלי לבגוד באף אחד. בעיראק עוד עבדו בנגטיב זכוכית, לא פילם, הפילם היה מזכוכית. סלם באותו מעמד, שהייתי כבר עוזר שלו, שייך. והעובד השני שעשה מה שקוראים לזה היום פוטושופ, רטוש, ארמני, לקח את הנגטיב וירד לשים אותו בשביל שיתייבש. בדרך זה נשבר לו. פרג' מה עושה? רס מהר, מביא מטטה וזה ואוסף. עובר הג'אן הזה ותופס לי את האוזן. הוא הרבה עד היום. זה כבר עברו יותר מ-50 שנה, זה כואב. איך אני שברתי? עכשיו, ההוא, הארמני השני, שהיה בן 37, ירד גם ממטטה וזה, אבל לרגע עמד ככה, לא יודעת, זה מזכיר, לא בדיחה, אמת, היה בעיראק שופט קראו לו נחסני, היו מביאים מההפגנות את הסטודנטים, מעמידים 30 איש ביחד, אז נחסני היה מסתכל, סליחה חוואת אל-גחבר, يعني يا ابني يا فيو يا ابني زدو من الاولاني للاسود لمسي 10 سنين من الاسود للاخر اطلعوا برا على عرفكم هذا الاسود وبقى ما غير وين هو لفوق او لفوق بيمس ازها الرتوشير عماد شوك ل لهالنط ما افكر شباب البيت שברתי נגטיב, אין, לא סלמו 30-40 תמונה, סלם נגטיב של השייך. נהנה מההפקרות, נהנה מההפקרות ונהנה מזה, הוא עושה לי ככה, בסדר. למחרת היום אמר לי, העונש, יש סרסל של סבאים כאלה קטן בסטודיו, אתה יושב. אני בא בבוקר ב-8, סבתא שלי סעות לג'נטה מבת. לא, לא מזמנות, עד שעה 4, עונש, חודש ימי, יושב בפינה ולא פותח את הפה ולא אומר שההוא שבר את זה. אוקיי? נגמר החודש, ההוא למעלה אוכל את עצמו, הוא נהנה מהפקר, אוכל את עצמו, אז ביום האחרון, אומר לי, מתי אתה גומר את הבית ספר? אמרת לו, ב-8 בערב. בסדר, אז תבוא לי פה, אנחנו נלך לכל עוגות. אמרנו, הלכתי לאותו מקום שגרשו אותי משם, שאני לא אוכל הרבה עגות. הוא אומר, אתה מחר עולה ואני מלמד אותך רטוש. וזה היה כמו ללמד אותו. זה אי אפשר, זה היה
זה כמו מה שאתם קוראים לזה פוטושופ, אבל זה היה ביד של הארמנים, והם עושים את הבן אדם יפה, אין קמטים, אין כלום, על ככה זה. הוא למד אותי, ואחרי זה קרה שאני בא לנסוע לארץ, באתי עם חליפה, ואני חושב, ואני לא מגזים, והרבה כבר עלו לי, פתחתי איפה כאן התסחית מעמרת וג, לא יודע, בכל זאת, פתחתי שם, ואני זוכר ששילמתי 28,000 יהודי בגדד. אני המון, אנשים, לפני שהלכו, סלמתי, והייתי אז בגיל 14, מזה יכולתי גם לשלם את הנדוניה של אחותי הגדולה. כי בלי זה איך זה, הבדלו. בעל הנדוניה זה, בקפה לא מסתכלים עליו. ככה זה היה בעיראק. אני לא יודע איך פה, אבל שם זה היה קפה. התלבשתי ובאתי להגיד שלום לאותו ג'אן ארשק. הוא עומד יחד עם הרטושר, ואני אומר לו, סג'אן, חליפה, כחולה, מזוודה, כמו שראיתי כרגע, אני בא להגיד לך שלום. זה אחרי 4 שנים. בא להגיד שלום, אני נוסע לישראל, אמר, הבן אדם הזה, עוד פעם מתקופה ותופס לי את האוזן. הוא לא ישכח לי את זה, אז אחר עצמו, הבן אדם הזה שעבד הרטושר, אמר לו, סג'אן, הוא לא עשה את זה. 4 שנים למדתי את הכל, אבל לא פתחתי את הפה שלי. וככה אני ממשיך את החיים שלי. אני היום עברתי 10 פעמים, 8 פעמים, 10. גילו פה שאני עברתי גם עוד 2 שנים, כי אני סלמתי אותם, ואני ממשיך לעבוד מ7 בבוקר עד 7 בערב. ואני מאחל לכל אחד שימשיך בדרך הישרה הזאת. הגעתי לכאן שהגעתי, ואני מודה לאלוהים. למה שהגעתי. היה אפשר לעשות 3 סרטים. משהו שאני הרגשתי שחוויתי, אני אשתף בסיפור בן ברשותך. אני לא גיליתי. זאת אומרת, מה זה לא גיליתי? התחלתי לצלם ולא הראיתי פריים אחד לאף בן משפחה במשך כל השנים האלה, ובן מגיע לבקר אותי יום אחד בחדר העריכה, ואומר לי איזשהו משפט שמחזיר אותי למקום הכי ראשוני שלי, כי בסוף שואלים אותי היום, וזה הצליח, כי הסרט לא מראה איזושהי תמונה מחובקת של החלום הנאיבי של אח נופל בזרועות אחיו, זה לא המקרה. אבל הסרט כן עורר הרבה מאוד חמלה, והיינו עשרות, כמעט 100 בני דודים ביחד בחג האחרון. אבל אני זוכר את הביקור של בן הכי חזק, כי בסוף אתה יושב בחדר העריכה ומבשל ומנסה לערוך, ורק כשמגיע מישהו, אתה מצליח לראות שוב את הסרט דרך העיניים שלו. ואני זוכר שאני כבר, אני הפכתי לבכיין סיסטמטי בתהליך הזה, ובן נכנס לחדר העריכה ואני מתחיל לבכות מהשנייה הראשונה שהוא מתיישב לראות בכלל את הסרט, ואני זוכר שאמרת לי, אני מרגיש את הקונפליקט הזה ברגע שאני הולך לגן להוציא את הציורים של הילד ועל המגירה כתוב דניאל פראג'. אנחנו חיים, השם הזה, ירשנו אותו עוד הרבה לפני שנולדנו למעשה. והשם הזה היה מאוד מאוד מחייב עבורנו. זאת אומרת, אף אחד לא סלל לי את הדרך להיות ולהגיד שאתה חייב להיות כמו הבן של שלמה ארצי, או לחילופין כמו כל אחד אחר שעוסק במקצוע של ההורים שלו. אבל את הקונפליקט הזה עם השם לא, איך אומרים, זה תמיד עבר ליד. דרך אגב, גם הפוזיציה הזאת שאנחנו חווים אותה כרגע, היא פעם ראשונה בחיים, תבינו. זה לא קרה אף פעם, זאת אומרת, אני עם הדוד שלי יכול לשבת ולדבר והכל, אבל שאני וקובי ופראג' נשב ביחד, זה, בוא נגיד, אולי פעם שלישית או רביעית בחיים שזה קורה. אבל לקחת את השם הזה, ועם כל מה שאתם ראיתם עכשיו בסרט, ועם המחויבות האישית הזאת להיסטוריה, ועל אחד כמה וכמה שאני עוד מנהל עסק בתחום הצילום, וכל ההיסטוריה הזאת, בדיוק מה שפראג' חווה פה לפני 5 דקות, שמישהי שולפת לו
מעטפה עם תמונות, ועוד מישהו מראה לו תמונה שהוא צילם לפני 70 שנה. אז אחרי הסרט שקובי עשה, העלייה לרגל, גם לסטודיו של פראג' וגם לחנות שלי בפתח תקווה, היא מאוד מאוד מרגשת. הגיעה לרמה כזאת שאנשים מבוגרים, בני 70-80, מגיעים אליי עם תמונות במסגרות, ואומרתי, רק דבר אחד תעשה, תפתח את המסגרת, תראה לו שחתום מאחורה ז'אן ארשק, ורואים את החתימה של ארשק מאחורי התמונה, ואומרת, זה הדוד שלך צילם. אז לאורך השנים אני חושב שבסך הכל, אם אני מסתכל על הסרט ויש לי אח אחד, אני חושב שהוא עשה, חוץ מהמורשת המכובדת העצומה, שברגע שאתה נכנס לפה אתה מרגיש אותה בכל רמה חבריך, אני חושב שהמשפחה הזאת, ואני אחוז מאוד קטן בה, עשתה דבר עצום בהיסטוריה של הצילום בכלל. אני לא חושב שיש בכלל איזה שהם, היום אנחנו מסתכלים על העידן הדיגיטלי, וכמה הכל כל כך פשוט, וכולנו הפכנו להיות צלמים של 24 שעות, מחזיקים את הטלפון ובכל מקום שולפים וטרח מצלמים, אבל האיש הזה שיושב פה בשנות ה-70, היה מוקד עלייה לרגל של עשרות ומאות חתנים וקלות ביום, לא בשבוע, ביום, סביב העסק שלו, ועשה דברים שהצילום עוד לא, בכלל עוד לא חש אותם, לא בארץ ולא בעולם. אם זה מבחינת רעיונות, כשאני יכול להצביע על דבר אחד קטן שקרה לי למעשה, שבאתי להתגייס לצבא, כל דבר שקשור בפראג' או בפוטו פראג' רדף אותי. והיו לי שתי אופציות, או להיות שחקן כמו קובי, או ללכת לצילום, ושניהם הייתי בסדר. והלכתי לצילום והגעתי מבחני קבלה לדובר צה"ל ולעיתון במחנה, ורואים, יושבים הבוחנים, והנה הגיע נצר למשפחת פראג'. ובנשימה אחת כולם, הנה עוד איזה צלם חתונות, מה כבר יש לו למכור, מה הוא יביא לנו לראות. ובסופו של דבר התקבלתי, ובאמת לאורך השנים יצרתי המון דברים שקשורים גם באומנות, ואני חושב שחוץ מזה שיש לנו אבא שעשה שנים רבות תחת ידו של פראג' והיה איש מעבדה שהוביל את מעבדה בפראג', גם התמונות והתערוכות של פראג' העבירו לי כל כך הרבה למה שאני יודע היום. מאיך להסתכל על תמונה, ואת האהבה ולצלם אנשים למשל. אני מאוד מאוד אוהב לצלם אנשים, זה אחד הדברים שאני הכי אוהב, אם זה בעולם, אם זה בארץ, ולאו דווקא אנשים שבאים אליי לסטודיו. אני חושב שהמראות שאני ראיתי בגיל צעיר, בתערוכות שפראג' פתח בתור ילד, זה דברים שנכנסו לי לדם, והשפיעו עליי מאוד מבחינת הדרך שאני בחרתי לעסוק בצילום. ואם מסתכלים על הסרט ומדברים על אהבת אחים, שנאת אחים, אני חושב שאחד הדברים הכי מעניינים ושאנחנו שומעים אותם כל הזמן, גם אני, גם קובי, גם פראג', זה באמת, נו, מה איתכם עכשיו? נו, כל האחים מדברים, נו, הכל בסדר? אז אני אגיד לכם שהסרט הזה עשה דבר אדיר למשפחה, במיוחד לדור שלנו, לדור השני, שזכה וזוכה עדיין להתרגש ביחד בשמחות, להתרגש ביחד בחגים, להכיר בני דודים שלא הכרנו. חלפו 20-30 שנה ולא הכרנו אחד את השני. אז אני באמת, בעקבות הסרט של קובי, מאחל לכל משפחה, לא שסרט יוציא אותם ויחבר אותם, אלא שנלמד להכיר אחד את השני ולסלוח אחד את השני. ובאמת ליהנות ממשפחה, כי המשפחות הן אדירות וגדולות, ואנחנו רק הרווחנו מהסרט הזה. לי הפאזל שלם. לי התחבר הפאזל, אני יצאתי מרווח מאוד מאוד. החלום הזה היה חלום נאיבי גם בעשייה שלו. אני מודה שאומרים לי, מאיפה האומץ? אני לא כל כך מבין מאיפה האומץ. אני מבין איזשהו חלום נערי שאני אשלים, בסופו של דבר
את הכאב של אבא שלי, ברמה הפסיכולוגית הכי פשוטה. אני אפתור לאבא שלי את הכאב שלו. זה היה החלום שלי. להשלים את הפאזל הזה, את ההרמוניה הזאת, להיות שייך באיזשהו מקום לתמונה הגדולה הזאת, לאימפריה שהייתה, שנבצרה. אז כן, הנה, אני שייך, אני יושב איתו, ואני מרגיש פרג', ואנחנו בני משפחה היום. אז כן, יש זכות גדולה בעשייה הזו, והעשייה הזו הביאה איתה רק דברים טובים. שוב, זה מקרה מאוד מאוד חשוף. תמיד אומרים לי כבוד ואגו זה עיראקים. אז אני יכול לבשר לכם שראיתי אולי 100,000 צופים כבר, שזה מאוד מאוד יפה לסרט יהודי בארץ. וכמות הצבעים והגוונים שקמו ואמרו לי, יהיה לך מושג מה זה עשה לנו, חוצה אגו וכבוד יש לכל בני אדם, בעיקר לאומנים אגב, הם צריכים שיהיה להם את זה כנראה. זה לא יכול ללכת אחרת. זה לא יכול ללכת אחרת. אתה ראית את הסרט בהקרנה החגיגית או שלפני כן ראית אותו? מה? בעיקרון, אני לא הייתי הבן אדם הנלהב לעשיית הסרט. ואני חושב, כל אחד שיקח את זה לאיזו מחשבה שיחשוב. אני גם לא רציתי לחפור בפסיים שלי. אני לא רציתי. אני יודע שאני רק נתתי. ונתתי. ולא דרשתי ממה. אני היום 40 שנה לא מדבר עם האחים שלי. ואני אדם חם מאוד. כל איש שיתקרב אליי יודע את זה. אני חיתנתי 5 אחיות. ופה העיראקים מבינים מה זה חיתנתי 5 אחיות. חיתנתי את האחים, עוד 4 אחים. אין ספק שזה חסר לי. אבל הכאב הוא כל כך חזק שאני לא מסוגל להסיר אותו ואני מעדיף לחיות אותו עד סוף ימי חיי. אני בגיל 9 הבאתי משכורת הביתה. לעולם תשלח. אתה מכיר את הסרט של הזה, מה זה לבן? לבן! תראה. שוכרים על זה שוכח ללבן ואז הכל נפתח. הכל אחרת למי שעבר את זה ולמי שלא עבר את זה. אז ישבנו כל המשפחה וצפינו בזה, זה היה לי מאוד מאוד חשוב, זו הייתה תמונה שהכנתי אליה, שכל אחד ישמע את הרשומון הזה. בתוך המסע הזה פרג' אומר, כולה לבן או פרג' אמר להיכנס לנעליים. כבן משפחה זו הייתה אחריות מאוד מאוד כבדה, זה היה ללכת על ביצים. הוא 4 שנים לא הסכים לעמוד לפני המצלמה, ואני טסתי לניו יורק והלכתי לראיין את כולם, כל הבני משפחה, והייתי חוזר לשתות איתו קוניאק בסוף ימי צילום ולספר לו ולדבר איתו. אני חושב שדרך זה גם הכרנו וגם התחברנו והפכתי ל... זכיתי להיות קרוב אליו ולזכות באמונו. זה לא היה תהליך פשוט לפתוח את המקום הזה, וזה גם לא תהליך פשוט להניח אותו. אם את שואלת אותי למה אני בוכה, ששואלים אותי למה אני בוכה בסצנה שאני מראה לו את לפרג' את הסצנה של המקרן, שהוא מחלק שם את המתנה. אני בוכה כי אני כאדם הקמתי אותו מול ההתמודדות של הכאב שלו. אני עומד מאחוריו בכלל. אני לא עומד מול העיניים שלו שם. יש הרבה רגעים מאוד מאוד עדינים ומאוד מאוד רגישים. זה אולי המיתר הכי עדין של הנפש. נכנסתי לנעליו, כעסתי עליו, הבנתי שאני לא יכול באמת להיות בנעליו, התאהבתי בו כדמות גדולה מהחיים. ואחת הביקורות על הסרט אמרה גם שזה באמת אדם קצת גדול מהחיים. הבנתי שאני יכול לתת למציאות לדבר. ולתת לאחים לספר, להתנהג כמו מחזה, להתנהג כמו מחזאי, לתת לכל אחד את המקום שלו ואת התפקיד שלו. ובסיפור כזה, בכל טרגדיה, יש גיבור. והוא הגיבור פה.
כבוד ראש העיר, אורחים נכבדים, תרשו נא לי להודות לכם על השתתפותכם בפתיחת בית פראג'. יש פה את כל הטיפוסים. יש לך את האמן, יש לך את הסוחר, יש לך את המאבקים המשפחתיים, ואתה תראה איך חילסנו את דרכנו. פראג' זה בכלל השם הפרטי של דוד שלי. הוא בנה את זה שכל המשפחה יעבדו בעסק הזה שנקרא בית פראג'. פשוט השבצנו בזה, אנחנו מפראג'. בשבילנו פראג' זה היה אלוהים. האימפריה הזו קמה בזכות כל האחים, כאשר ההילה התחילה להתחלק, הוא פתאום נפגע. פראג' יש רק אחד. לאחיי ואחיותיי שנה טובה וגמר חתימה טובה. לא התפללתי שנגיע ליום שחור כזה. לא חלמתי לראות חורבן והרס כפי שנראה לי היום. אבא, למה אתה בפראג לא מדברים? אני לא יודע, מה הוא של עקרונות כל החיים שלו. קובי, הסרט הזה נגמר. איך אני ניגש לאדם שלא מדבר עם אבא שלי כבר 30 שנה? צריך להגיד תודה שאתה יכול להזיל דמעות. אני בוכה בלב, וזה יותר קשה, קובי. השמש הוקעת, אתה רוצה לצלם? השמש, כוס, השמש. צלם אתה. צלם, אתה גם פראג'. הוא היה לה, אני מאמין שהיו לו כוונות אחרות לגמרי, והוא היה רוצה להביא את הסיום אחרת לגמרי. הוא התחיל, הוא התאמץ, ועשה, פיפה, ואמר, נקח לו אבא שלי. הוא אמר, כאילו, אני לא רוצה להיות בתמונה. אבא, שהוא יצטרך. בנושא הזה, של הקרבה שלי, איך אני הרגשתי לסרט, הוא ביקש ממני שאגיר את הסרט לפני ההקרנה. מה הייתה התשובה? לא עשיתי. כל הכבוד לך. לא עשיתי. אמרתי לו, תראה, אני מוכן לעבור את הכאב או את השמחה בפעם אחת. אני לא רוצה לעבור אותה בפעמיים. אני חושב שהוא עשה סרט טוב, אפילו טוב מאוד, למרות הוא קיווה לסיום אחר. אבל... כן, אבל... יש שתי דרכים בחיים. דרך אחת שאומרת, זה אני, ודרך אחת אני אעשה מה שרוצים. זה אני. הכאב הוא כאב שלי. הוא יישאר כאב שלי. הוא לא כאב של אף אחד. חשוב לציין, אם אנחנו מדברים פה קצת על ההיסטוריה, אז הראשון שמגיע כשאבא שלי פותח את העסק הראשון אחרי שהוא לא השלים עם הפרידה של אבא שלי, כי הוא לא רצה שאבא שלי יעזוב אותו. אבא שלי היה אחרון האחים שנשאר לעבוד איתו במעבדה, והיו איזשהם מניירות מקצועיות כאלה שכן להכניס פיתוח תוך שעה, לא להכניס פיתוח תוך שעה. זה בא על רקע מקצועי, לא על רקע של סכסוך משפטי. והראשון שמגיע ב-1987 עם עציץ לפתיחת החנות, זה פראג'. עם כל הכעס, עם כל הכעס, ואחרי שנה, סתם אתן לכם, ואני, זה דברים, אמנם הוא לא היה הדוד שלי כל החיים, אבל בנקודות משבר, הוא תמיד היה הראשון להיות. אם אחרי שנה אבא שלי היה צריך להיפרד משותף עסקי, הראשון שהגיע ודאג לכך שהעסק יישאר בידיים של אבא שלי, זה פראג'. זה למרות סכסוך, ולמרות עזיבה, ולמרות הכל. ואני בטוח שיש שלא אני ולא קובי יודעים, כבר אחרי הסכסוך, שהדמות הזאת היא עדיין, איך אומרים, מרחוק עם כל הכעס, מרחפת ושומרת ברגעי משבר על כל המשפחה, אפילו על אלה שגרמו לו נזקים קשים. כן, ענו לי על כל השאלות.
זה גם קצת מזכיר לי שאני הצטלמתי בפוטו פארג' הפתח תקוואי 3, 4, 5, 6 פעמים עד שעברנו לגלנר. וכן, לי גם חשוב הקטע העיראקי של כל הסיפור הזה, ומה פארג' זוכר מעיראק, ולמה הוא מתגעגע מעיראק. ואם אפשר ליצור את הגשר הזה בין סרט שנעשה כאן בעברית, ועכשיו יש לו, הבנתי שיש לו גם סאבטייטלס בערבית, ולהעביר את זה לשמה, לעיראק, שיקרינו את זה שמה, שהם יראו את זה, שהם יבינו את זה, שהם יתחברו למסר האוניברסלי של הדבר הזה, אני אשמח לעזור. אני מאוד נהניתי גם מהסרט וגם מהשיחה לאחר מכן, ואני מברכת את פארג' באופן אישי, שהוא שיתף פעולה לסרט והשיג יעד שהוא גדול, גדול מהמציאות. הוא איש גדול ובהחלט מעריכים אותו וכל הברכות. חם, חם. אין לי טמפרטורה שאני יכול לבדוק כמה שטוב לי. אלה כולם, אני אוהב אותם ואני מרגיש שאהבה מהם אליי נשפכת מכל הלב. זה, אני יודע להבחין עם ניסיון החיים שלי, אם מחבקים אותי או אם אוהבים אותי. אוהבים אותי. הרגשת את האהבה. באמת הרגשתי. תראי, ידבר, זה, כל אלה עברו גם תחת ידיי, מבקרים אותי, ואני חושב שגם מתגעים בי. אין לי שם גרוע, אין לי. אני לא דרכתי במשטרה, בעיתון אף פעם לא כתבו עליי לא טוב. הבאתי תעודות כבוד מכל העולם, ואני עיראקי מהמעברה, פתח תקווה. גמרתי 6 כיתות לימוד בעיראק, זה הכל. בגדד, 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 זהו. 6 כיתות, זה העממי. אבל עמדתי ונעמתי בקונגרס באמריקה. עם 100 מילים באנגלית שאני יודע, נעמתי ועמדתי את כולם על הרגליים. מכתבים וערכות. ממי שאת רוצה, מנשיאי מדינה, מנשיאי העולם, מוועדות, אבל את יודעת מה שאני רוצה להגיד לך? אף פעם לא שכחתי מאיפה אני באתי. זו הגדולה שלי. תרשה לי להגיד. זו הגדולה שלי. לעולם לא שכחתי מאיפה אני באתי. תשמע, גם בלי לדבר איתך הרבה, הקסם האישי שלך נשפך. ואפשר להבין איך קנית לבבות של אנשים, במיוחד שתפסת את היופי. תודה רבה. תודה רבה. ואני מאחל שהמקום הזה במפגשים כאלה, ושירעננו רק דברים טובים בעולם. ואני רוצה רק שתדעי, הארכיון שלי גמר בעבר מזמן את 2 מיליון סלום. שמעת? בעולם לא קיים רבע מזה. שמעתם? 2 מיליון סלום שמורים. ואני יכול להוציא פילם מלפני 40 או 50 שנה, מאלה שסלמו פה, 10 שניות. בלי קומפיוטר, בלי כתבה, בצורה הכי פרימיטיבית של עיראק, מסודר הכל, ואני מקווה להמשיך עוד הרבה שנה. בערבית עוברים, ליתריחו, תג'רי במעלת השתהי הסופנו. הלוואי והרוחות היו נושבים לפי רצונם של המפרסיות. אין. לא כל דבר בחיים הולך לפי הרוח שהיית רוצה. אנחנו מדברים עכשיו על אהבה וחום. את חושבת שאני יכולתי להגיע למה שהגעתי בלי לאהבה? בלי? אני אוהב את העבודה שלי, אני אוהב את אשתי, אני אוהב את הילדים שלי, אני אוהב את הנכדים שלי, אני אוהב את האנשים, ואני מהאהבה הזאת מוציא סלומים טובים ויש לי שם טוב. אני עושה עכשיו רקלם על עצמי, אה? אני כאילו מזמין. אני באמת, האהבה כן מדברת אליי. הרגש מדבר אליי. כי באמת לא היית יכול להוציא את היופי מהאדם בלי אהבה. בלי אהבה ובלי רגש. הרגש זה החום של האדם. אדם שאין לו רגש, הוא בלוק. בלוק. שתהיה בריא. תודה.
בתאריך ימים, תודה רבה לך.